בוקר טוב. הקדוש ברוך הוא מכוון דרכים. היום אני בוא נראה איזה הלכה אנחנו צריכים ללמוד היום בחופץ חיים, הלכות לשון הרע, כלל ד', הלכה ח'. אומר החופץ חיים, תכף נבין מה ההקשר. קודם כל, ההקשר הראשון הוא שאמרנו שיר של יום, כן נקמות השם, כן נקמות הופיע. כן. תודה רבה לבחורים שחידשו לי, שאלו אותי אם להגיד תחנון או לא. אמרתי, מה קרה? אמרתי, שמחה, מה זה עושה? אמרו לי שהרשע הזה חוסל. טוב, ואנוכי לא ידעתי, אז אמרנו, טוב. עוד לא יודעים מי עשה את זה. עוד לא יודעים, ודאי. כן, אומר לך חפץ חיים, כשבית דין אומרים לאדם דין אחד, במשהו בקום ועשה, בין שהוא בדברים שבין אדם למקום הדריש בין אדם לחברו, ואינו רוצה לקיים, אומרים לו, תעשה ככה, והוא לא רוצה לקיים, בית דין אומרים לו, ואין לו תשובה במה שאינו מקיים, מותר לספר בגנותו, שואלים אותו, למה אתה לא מקיים? למה? אמרו לי לרוץ למקום הזה, כואבת לי הרגל, לא יכול לרוץ, מה, זה תירוץ טוב, אז מה נאשים אותו? הוא אומר, אין לו תירוץ, מותר לספר בגנותו, ואף לרשום גנותו בספר הזיכרונות לדור דורים. ואם ישיב תשובה בהמטלאות שתלוי לפי הדבר המסור ללב, אם אנחנו מבינים שהתשובה אינה אמת, רק להוציא מדעתנו, אין אנחנו צריכים להאמינו וצריך מותר, הוא מותר לספר בגנותו, כן. אבל אם הדבר ספק, אסור לספר בגנותו. אז מאיפה חופץ חיים יודע שאם בית הדין מצווים לאדם לעשות משהו והוא לא עושה, אז אמרתי שהאומנות של החפץ חיים היא ללמוד מכל מקרים שבש"ס. אז יש לו שתי משניות במסכת יומא. המשנה הראשונה זה בדף למד זין עמוד א', ומזכירים את הלני המלכה. מון בז המלך היה עושה כל ידות הכלים של יום הכיפורים של זהב. הלני אמו עשתה נברשת של זהב על פתח היכל, ואף היא עשתה טבלה של זהב שפרשת סוטה כתוב עליה, ניקנור נעשה ניסים לדלתותיו, והיו מזכירים אותה לשבח, היו מזכירים אותה, זה בלמד זין עמוד א', אבל בלמד ח' כתוב, ואלו לגנאי, שבית גרמו ועוד כמה דברים, בית גרמו שמה מזכירים אותה לגנאי, לא רצו ללמד על מעשה לחם הפנים, בית אפטינס לא רצו ללמד על מעשה הקטורת, הוגרס בן לוי היה יודע פרק בשיר ולא רצה ללמד, בן קמצר לא רצה ללמד על מעשה הכתב, על הראשונים נאמר זכר צדיק לברכה, ועל אלו נאמר ושם רשעים ירקב. אז זה מה שבניינתי לענייני דיומה, שם רשעים ירקב בעזרת השם. כן, אבל עכשיו, בכל זאת זה חופץ חיים, אז מה חופץ חיים מקשה? קושיה גדולה? מילא להזכיר את מונבז, הלני המלכה ואת כל אלה שעשו דברים טובים, זכר צדיק לברכה, אבל שם רשעים ירקב, אלו לגנאי. של בית גרמו ובית אבטינס, מה זה? לשון הרע, מה אתה מספר על לשון הרע? יותר מזה, שאלו אותם חכמים, יש פה כמה דברים הגמרא, קודם כל הביאו חכמים, הגמרא אומרת שהביאו אומנים מאלכסנדריה של מצרים, והיו יודעים לאפות כמותן, את לחם הפנים, ולא היו יודעים לרדות כמותם, שעלינו מסיקים מבחוץ ואופים מבחוץ, עלינו מסיקים מבפנים ואופים מבפנים, עלינו פתאום, זאת אומרת, הם היו אופים, לחם הפנים הראיה בצורת חטא כזאת, רגולה. אז הם היו אופים אותו של בית גרמו, היו אופים אותו גם מבפנים, איך היו אופים מבפנים? מה שנקרא חום תחתון וחום עליון, אבל אז לא היה להם תנורים של חום עליון, אז הם לא ידעו לאפות אותם, עלינו פתאום מתאפשת, ועלינו אין פתאום מתאפשת, זאת אומרת, שבוע בבית המקדש, כל שבוע הם מחליפים את לחם הפנים, אבל של בית גרמו לא הייתה פתאום מתאפשת. שמעו חמים הדבר, אמרו, כל מה שברא לכבודו ברא, שנאמר כל נברא לכבודי, חזרו בית גרמו למקומם, זאת אומרת, עזבו את המקום, שהלכו להם חכמים ולא באו, כפלו להם שכרם ובאו, בכל יום היו נותנים 12 מנה, והיום 24, זאת אומרת, כדי לעשות את לחם הפנים. רבי יהודה אומר, בכל אופן, מה התירוץ הזה? אמרו להם חכמים, מה ראיתם שלא למד? אמרו להם, יודעים מה היה של בית אבא, שבית זה עתיד להיחרב, שמא ילמוד אדם שאינו מעוגן, וילך ויעבוד עבודת כוכבים בכך. על דבר זה מזכירים אותם לשבח, זאת אומרת, על זה שהם חששו, מזכירים לשבח, אבל זה, על זה שהם לא לימדו, מזכירים אותם לגנאי. עכשיו, אז אני, אם אני קורא שוב את החפץ חיים בדייקנות גדולה, הוא אומר, אם בית דין מצווים לאדם, אז פה זה היה באמת בית הדין, ציוו אותם, תלמדו לנו את מעשה הקטורת, מעשה לחם הפנים, והם לא רצו, אז, ואין לו תשובה במה שאינו מקיים, מותר לספר בגנותו.
ואם ישיב תשובה באמתלאות, שתלוי לפי דבר הדבר זורם, הרי הם ישיבו תשובה, אנחנו לא רוצים שילמדו ויעבדו עבודה זרה, ועם הלחם הפנים ועם הכתורת, אנחנו מבינים שהתשובה הזאת אינה אמת, רק להוציא מדעתנו, אינו צריכים להאמינה, מותר לספר בגנותו, זאת אומרת, לכן קבעו את זה במשנה, ואף לרשום, כלומר לרשום את זה לדורות, המשנה. אז נכון שבבאר מים חיים הביא החפץ חיים שלמעשה בירושלמי חולק, וכיוון שמצאו תשובה, שוב לא הזכירו מלגנאי, קיבלו על תשובה אמיתית, חוץ בן קמצר שלא מצא תשובה. אז אומר החפץ חיים, זה מחלוקת, הבבלי והירושלמי, אם קיבלו תשובתם או לא, האם זה סתם איזה טענה, שמה ילמדו ואיזה טענה רחוקה, עזבו, זה סתם אתם לא רוצים לגלות כדי לקבל כסף יותר, או שזה לא טענה נכונה. אז אם לא, מאחר ולא קיבלו את טענתם, אז בבבלי משנה אומרת, עכשיו בירושלמי הוא גם, הוא לא מוחק את המשנה, המשנה נמצאת, ואלו לגנאי, אז באמת שם רשעים ירכב, זה על זה נאמר, כן. נחזור לעניין שפתחנו בו, עוד רק נקודה, ממה שכתבנו בראש הסימן נלמד, אסור לגנות חברו לספר על המידות המגונות שיש לו, כגון שראה עליו שנתגעה או כעס, ודבר שלא כהוגן, ושם מידות ודאי לפני גרור, אף על פי שהוא האמת, מי יודע אם לא עשה תשובה וליבו מר על המידות האלו, זאת אומרת, החפץ חיים אומר, אם הם לא עושים ומותר לספר, אז הוא מקשה פה בבאר מים חיים, אנחנו למדנו שמותר לספר בגנותם, כי הם לא קיבלו את תשובתם, אז אומר חפץ חיים, זאת הסיבה שבעצם על אדם רגיל אסור לספר, מדוע? כי אדם רגיל יכול להיות שהוא כן עשה תשובה, אלו של בית גרמו, אבטינס ובן קמצר וכולי, הם יודעים שהם לא עשו תשובה, כי מה זה לעשות תשובה? שילמדו, מה תעשו תשובה, חזרתם, התפללתם לקדוש ברוך הוא, עשיתם תשובה, זה לא תשובה, תעשו תשובה, תלמדו מה לעשות, תלך עם הפנים ואת תורת, תלמדו מעלה אשן, היה להם משהו לעלות מעלה אשן כלשהו, שהיה מעלה את האשן למעלה, ולא הצליחו לא ידעו מה זה, איזה השיח הזה שהוא מעלה אשן, כן? אז הם לא עשו תשובה, ולכן מותר לספר בגנותם, אבל אדם רגיל שעבר לדעה שכעס או שהתגעה, אומר חפץ חיים, שמה עשה תשובה, לכן זה לא דומה למקרים של המשנה, שמותר לספר בגנותם, ובעזרת השם נמשיך, ימשיכו לחלות את הרשעים מן העולם, כל הרשעה כולה, כאשן תכלה, כאשן תובד, בעזרת השם, יהיה עולם נקי יותר, לנו ולכל ישראל, לכל העולם כולו בעצם. בוקר טוב.